ממה שאנחנו מצליחים להבין ממש מהדקה האחרונה, אנחנו רואים איזושהי אופטימיות כרגע בישראל. הערכות דווקא חיוביות יותר, שייתכן מאוד שחיזבאללה הצליחו... לא, זה גם בלבנון, אני שומע עכשיו גם מלבנון, שבלבנון אומרים שהוא חוסל. כן, אז תראה, האינדיקציה כרגע במערכת הביטחון היא אחד משניים, או נפגע קשה מאוד או מת, ועל כן אנחנו עדיין ננקוט בזהירות המתבקשת. על זה נאמר כול קל ביבי יומו. כן, אבל ניצל מהאירוע, להבנתי, התשובה היא לא. יחד עם זאת, גם כפי שדיווחנו, יש ביקורת במערכת הביטחון בין היתר על אופי ביצוע הפעולה והטלת החימושים. שמה יש מי שלא רצה לפגוע בבניינים סמוכים. מזכירים גם את אירוע קטיף הקלניות הידוע משנת 2003, שבחירי חמאס ניצלו בזמנו מחיסול. אבל אנחנו שוב, כמו שפתחנו את הדיווח, נמשיך ונגיד, ינון, יש עכשיו איזושהי אופטימיות, כינוס הערכת מצב, ממש בדקות הקרובות בבסיס הקריה בראשות ראש הממשלה. ייתכן מאוד שאולי כבר בשעות הקרובות נוכל לבשר סופית שאותו חאג' מוחסן, פאדי שוקר, אינו איתנו. טוב, ומה זה אומר עכשיו מבחינת ההיערכות? נערכים לתגובה של חיזבאללה, אז מה... אז קודם כל, כרגע שגרה מלאה בעורף, אין כרגע שינויים בהנחיות. מבחינת ישראל, כרגע מאותתים, אנחנו סגרנו את הפינה, חיסלנו את מי שעומד מאחורי טבח הילדים במג'דל שמס. יחד עם זאת, גם דיברנו על זה לא מעט במהדורה, ייתכן מאוד שאנחנו לקראת לילה ארוך ומשמעותי, לא רק מהצד של חיזבאללה. המלחמה לא נגמרה במערכת הביטחון, עוד כנראה התקפו מטרות, בין אם זה הלילה, מחר, מחרתיים. אנחנו בהחלט יכולים להעריך, ינון, שלא אלמן ישראל ועל הטבח הזה, לא רק מי שעמד בראשו ישלם, אלא גם אולי אנשים, יעדים, מחסנים נוספים. בואו נראה לאן זה מתפתח. אוקיי, הלל ביטון רוזן, כתבנו לענייני צבא, תודה.